זה כבר 6. כן, התחלתי להקליט. התחלת להקליט, כתוב למעלה רקורדינג. כן. ובכן, היום זוהי פגישת הזום שלנו ב-Learn Yiddish and Yiddish Literature Online, הפגישה מספר 87. ושלמה אמר לי שכשנסיים היום, הוא ואפרים ינסו להעלות ליוטיוב את כל הפגישות המוקלטות שהחסרנו בחודש האחרון. היום זה 24 במרץ 2021, וזוהי הפגישה לפני חג הפסח. אני מבקש שבמשך חג הפסח לא ניפגש, זאת אומרת, כל השבוע הקרוב בחג הפסח ובחול המועד, אנחנו נעשה הפסקה מתודית, כולנו נהיה עסוקים בכל מיני עניינים שבדרך כלל אנחנו עסוקים בחג, ואנחנו נחזור להיפגש ביום שני 5 באפריל, אחרי חג הפסח, יום שני 5:45 כדי לקשקש. מכיוון שהיום זאת הפגישה לפני פרוץ החג, אני רוצה שזאת תהיה פגישה חגיגית על נושא חגיגי. אמנם אנחנו כאילו מפסיקים את הקריאה השוטפת של אברהם יהושע השלדר, מזרח אירופאי שהיד, אבל למען הגיוון ולמען התחום הרחב שבו אנחנו עוסקים, לומדים יידיש וספרות יידיש אונליין, אני ארצה היום להכניס נושא בתחום המגוון הזה, נושא, אני קורא לו חגיגי, עבורכם זה יהיה נושא בלתי צפוי. אני פשוט ארצה לספר לכם ולדון איתכם על ספר שאני מכין, זה כבר כמה שנים, אבל באופן ספציפי, ספר שאני עובד עליו בשנה האחרונה, שהוא ספר לא רגיל, ספרים כאלה לא מתפרסמים בכלל במדינתנו, אבל הוא מגופה ורוחה, גופם ורוחם של מדעי היהדות. אני ארצה לספר לכם על מה שאומרים A Book in Progress, ספר בתהליך הכנה לדפוס, ספר שאני מעריך שתוך 2-3 חודשים אני אגיש אותו לדפוס, כי אני עובד עליו כבר יותר משנה, והוא ספר לא רגיל בזה שכל כולו קשור למפתוח. ולכן אני אקרא לו אל יתהלל חוגר כממפתח. ומה התוכן שלו? לספר הזה יהיה 2 חלקים. החלק הראשון, כ-120 עמוד, זהו מפתח שאני עובד עליו, כמו שאמרתי, כבר יותר
משנה, מפתח לספרה של דוקטור חנה שטרר, שאת הספר הזה אני הזכרתי, מפעל דוב סדן פרסם לפני כ4 חודשים את הספר של דוקטור חנה שטרר, הוויה ושברה, על הפרוזה של חיים גראדה, הקלאסיקון הרביעי לדעתי בספרות יידיש. הספר של חנה שטרר מכיל כ350 עמוד, והוא כבר פורסם והופץ, ואנשים קנו אותו, והוא עוסק בפרוזה של חיים גראדה. מכיוון שדוקטור חנה שטרר היא בת 88, לא רציתי לחכות עם פרסום ספרה, שזה דוקטורט שהיא הגישה באוניברסיטת בר אילן, לא רציתי לחכות, ואז פרסמנו את הספר, ועכשיו נפרסם את המפתח, מפתח העניינים ומפתח הנושאים לספר הזה. ועל החשיבות של איך אומרים באנגלית, הקומפניון, הספר הנלווה הזה לספרה של שטרר, אנחנו נדבר היום. אבל לספר המתוכנן הזה, על יתהלל חוגר כמפתח, יש עוד חלק שני. אחרי 120 עמודים בערך, יהיה חלק שני, וזה כ3 או 4 מאמרים שכתבתי ופרסמתי בשנים האחרונות, על החשיבות של מפתח שמות ומפתח עניינים. כן? זאת אומרת, זה מין, איך זה במודה לדבר היום, זה מין קמפיין לטובת חשיבותם של מפתחות לספרים בכלל, ולא כל שכן לספרי מחקר, לספרים אקדמיים, אבל לא רק. עכשיו, שלמה, אם יגיעו אנה ובלה תודיע, כן? בלה הגיעה. בלה הגיעה. שלום בלה. שלום, שלום. אני לא יודע מתי הגעת, לפני כמה, 5 דקות, 10 דקות? נכנסתי ממש ב6, כשהתחלת לספר על יופי, על הספר שאתה מפרסם. אוקיי, אז אני, לפני שאני מתחיל, כל זה היה רק מין מקדימון. לפני שאני מתחיל, אני רוצה לעשות לכם במרכאות פרובוקציה, בצורה חיובית. ואני רוצה לשאול שאלה ולשמוע מה דעתכם. אל תשכחו שהפגישות שלנו הן אינטראקטיביות, וגם לפי התשובות שלכם אני אדע איך לדבר על מה שאני רוצה לדבר. נתחיל עם שלמה. שלמה, בימי חלדך בעולם הזה, היו לך פגישות עם מפתחות? והאם פעם חשבת על זה, ומה דעתך על כל העניין? כן. כן, כיוון שהיו לי מגע עם ביבליוגרפיות רבות, נכון. אז בחלקם, או בחלקם הגדול, אני לא יכול אפילו לקבוע, אז היו שם גם מפתחות. ולפעמים... אתה השתמשת בהם? לפעמים כן. אוקיי. אתן דוגמה, אני עשיתי עבודה גדולה על הסכמות הגאונים. הסכמות הגאונים, זאת אומרת... אני אסביר מה זה. תסביר.
בספרות התורנית, אבל לא רק בספרות התורנית, היה מקובל כאשר מוציאים ספר חדש, אז לפני שמוציאים אותו לאור, היו פונים לגאוני הדור ומבקשים מהם הסכמה. ובהסכמה הזאת, המסכים היה כותב כמה דברים. בדרך כלל הדברים שהיו נכתבים זה עד כמה המחבר הוא איש טוב ודתי ושאפשר להסתמך עליו, עד כמה החיבור הוא חיבור חשוב, ואחר כך היו גם הגנות על הקופירייט. זאת אומרת, לא היו חוקים שאפשר היה לאכוף אותם, אז לכן היה, המסכימים אסרו באיסור חמור להעתיק בין במישרין ובין בעקיפין, וגם כללו בכללות נמרצות את מי שיעיז להפר את הדברים. אז אני עשיתי עבודה על ההסכמות האלו, והבעיה הייתה שאני רציתי למצוא, זאת אומרת, כיוון שהעבודה שלי הייתה בלשון, והטענה שלי הייתה שהלשון בהסכמות הייתה שונה מלשון הרבנים, אז רציתי הסכמות שנכתבו על ידי אנשים שכתבו גם שאלות ותשובות. עכשיו, אין קטלוג לדבר הזה שאני ביקשתי, ולכן המפתחות היו כלי עזר טוב מאוד. למשל, בספר של רקובר, שהיה אחראי על המשפט העברי במשרד המשפטים וגם פרופסור למשפטים, יש שם מפתח גדול מאוד של ההסכמות שעליהם הוא הסתבך בספרו, וזה היה לי כלי עזר טוב מאוד. מעניין מאוד. מעניין מאוד. עכשיו תשימו לב, ברגע שאתה דיברת, אני פתאום חשבתי שבסך הכל, חוות הדעה של פרופסורים, של שופטים באקדמיה, על דוקטורטים, זה גלגול מודרני של ההסכמות של הרבנים ואנשי בלי שום ספק, אתה גם יכול לקנות רומן זול בחנות ספרים, ושם יש למשל ההסכמה, איזה שהם דברים שכתוב בניו יורק טיימס, כמה הסופר הוא חכם וטוב, והספר הוא מותחן שאין כמוהו בכל העולם. זאת הסכמה. עכשיו, ההסכמה התחילה בתקופה, בעצם זה התחיל עם המצאת הדפוס. יפה. יש גם הסכמות שהוציאו אפיפיורים בשעתו. זאת אומרת, זה לא דבר שאנחנו כיהודים המצאנו, לא ולא. זה דבר שמעוגן בספרות הכללית בכלל. נכון, נכון. אני לא טענתי חס וחלילה שהמצאנו, אבל מה שאנחנו למדים מזה, כן? כל התחום הזה של ההסכמות על כל הגלגולים במשך הדורות, אנחנו למדים מזה, נדמה לי, שכאשר רוצים להשפיע על קהל קוראים, ולא משנה אם זה קורא של ספרות או קורא של מחקרים וכולי, האדם האנושי או השיטה, המסגרת שבתוכה נכתבים הדברים, דורשת לגיטימציה, כן? ודורשת איזו המלצה, כדי שהקורא ידע אם כדאי לו, כן? והאם זה מספיק סמכותי. אני אתן דוגמה קטנה, שכבר הזכרתי אותה פעם, אבל בהקשר אחר. אתם יודעים איך קראו לדוב סדן? דוב שטוק. לא, כן, לא, אני מתכוון, טוב, אני אתחיל מכיוון אחר. דוב סדן היה אדם איך אומרים,
היה מעורב בכל מה שקשור לתרבות יהודית, והמון אנשים היו פונים אליו, כשהוציאו ספר, היו פונים אליו שהוא יכתוב הקדמה. והוא לא סירב כמעט לאף אחד, עד כמה שאני יודע. ובהומור, קראו לדוב סדן, כי ההקדמות האלה נחשבו כהסכמות, קראו לו שר המסכים. כן. והאמת היא שאפילו אני, כן, נדרשתי עקב תפקידי באוניברסיטה וכולי, זהו תהליך לתת הסכמה למי שפונה אליך כאוטוריטה שיכולה להשפיע. זהו תופעה, שלמה אומר שהוא כתב על הנושאים האלה, אבל גם אמרת, אם הבנתי שלמה, שלא כל כך עסקו בנושא בצורה שיטתית, זה נכון? זה נכון. זהו, זאת אומרת, לא, רגע, עסקו בנושא מבחינת של מה כתוב בהסכמות, או איך כתבו אותם, אבל לא חקרו את הפן הלשוני שלהם, וזאת יפה. הייתה התרומה שלי. יפה, גם אפשר לחקור אספקטים אחרים, כמו למשל דרגת הלגיטימציה, כל מיני דברים שקשורים לאתוס של אישור מה שעשה מישהו אחר, כשהכותב הוא אוטוריטה או נחשב לאוטוריטה בתחום. יאיר, מה ההיסטוריה שלך עם מפתח שמות ועניינים, אם היא קיימת? בהחלט. רוב הספרים, כמעט כל הספרים המדעיים, מפתח הוא דבר קריטי. אני מחפש נושא מסוים, אני מחפש למשל על מחבר מסוים, על מפרסם, ואני מיד ניגש שיש לי, בדרך כלל בכל ספר מדעי יש מספר מפתחות. ולפי העניין ולפי הצורך אני ניגש לשם. באיזה תחום של מדע אתה מדבר עכשיו? אני מדבר בווטרינריה, למשל דרמטולוגיה, מיקולוגיה, על פטריות, על דברים, אז יש, זה מאוד, על טיפולים, על תרופות, זה מאוד קריטי. אני למשל פרסמתי כמה עבודות, כמה דברים בעיתונות מקצועית, ותמיד שמתי מפתח המחברים, מפתח עניינים, מפתח שאדם ידע איך לגשת לזה מכל נקודת ראות שלי. וזה ממש קריטי, זה ממש חשוב. אתה לא יכול לגשת לספר כזה אם אין מפתח, אתה לא יודע בכלל איך להתחיל. נהדר. עכשיו, יאיר, מה שאתה אומר הוא נכון מאוד במדעי הטבע ובכל המדעים המדויקים יותר. אבל אני לא חושב, אולי אני טועה, שנמצא מישהו שיגיד אותו דבר באותה החלטיות לגבי מדעי יהדות. אני לא מדבר על פרופסורים שאמונים בלהשתמש במפתחות. מה אני רוצה להגיד? שהעניין של מפתוח במדעי היהדות הוא הרבה יותר מוזנח. אני לא שמעתי ולא קיים, למשל, דרישה באקדמיה שמי שמגיש דוקטורט בספרות חייב להגיש את הדוקטורט עם מפתח. אין דבר כזה. ואני חושב שאם הייתה לי השפעה, אני הייתי מכניס דרישה כזאת לתוך הדרישות איך מגישים דוקטורט. וכל כך למה? אני אעשה את זה בקצרה כי אני קצת סוטה מהעניין. לא סוטה, אבל אפשר לדבר על זה המון. אנחנו יודעים, לפחות אני יודע, אני לא יודע אם אתם התנסיתם, כאשר מגישים דוקטורט באוניברסיטה, ממנים 2-3 שופטים. לדעתי לעולם לא נוכל להגיד של כל 3 השופטים מתייחסים באותה רצינות
לדוקטורט. יש סכנה, אני לא אומר שזה קורה כל פעם, אבל יש סכנה שאותו שופט, אותו פרופסור, בהיותו אדם עסוק, בהיותו אדם שיש לו 1000 משימות, ברגע שאין מפתח בתוך הדוקטורט, אז הוא קורא מה שהוא קורא, מתרשם מה שהוא מתרשם, אם זה תחום מאוד מאוד בשליטתו, אז הוא יביע את דעתו בצורה מוסמכת, אבל הרבה דוקטורטים, שופטים, כן, עוסקים בהם ונותנים חוות דעה, לאו דווקא בתחומים ספציפיים שבהם הם שולטים. ואיך אמרנו הפעם שעברה, איך הייתה הבדיחה באוניברסיטה העברית בשנות ה-60, מה זה פרופסור? מי שיודע יותר ויותר על פחות ופחות. פרופסור זה בן אדם, כמו כל אחד. אילו היה מפתח בדוקטורט, לפחות הוא יכול לבדוק יותר לעומק, ולכתוב את חוות דעתו ביתר סמכות. אני אספר לכם בקיצור, כי אני רואה שזהו תחום שאפשר לקשקש עליו המון. אבל אתן דוגמה. אני הגשתי את הדוקטורט שלי על ספרות יידיש בגטאות ובמחנות. והיו 3 שופטים. המדריך שאחרי ההדרכה מוריד את הכובע של המדריך, והופך לשופט, ככה זה באוניברסיטה העברית, ועוד 2 שופטים. 3 שופטים. ובאוניברסיטה העברית מקבלים את חוות הדעה של השופטים בעילוי שם. לא חשוב, כן, מכיוון שבזמן שאני הגשתי את הדוקטורט, עוד לא היה מחשב, אז כאשר השופט תיקן איזו שגיאת הקלדה, אז בכתב יד, ואני הכרתי את כתב היד של 3, אני יודע בדיוק מי מהם כתב מה. 2 מהשופטים, אני מדבר דברים בדידי הווה עובדה, כמו שאומרים, 2 מהשופטים נתנו לי מעולה. השלישי, שהתבקש על ידי 2, לעבור מטוב מאוד למעולה, סירב. ויום אחד, ואותו זה שסירב, אני לא אגיד שמות, קרא את הדוקטורט שלי כשהוא היה בשבתון בחוץ לארץ. וכשהוא חזר, אני פוגש אותו בכניסה לגבעת רם, כן? והוא כבר ידע, כן? שלא קיבלתי מעולה, אלא רק טוב מאוד בגללו, ואנחנו הולכים ביחד, נפגשים בכניסה לגבעת רם, והולכים לספרייה הלאומית. זו הייתה, שנינו הלכנו לכיוון הזה. אז הוא הרגיש צורך להסביר למה הוא לא נתן לי מעולה. ואני מספר מה ששמעתי מפיו. והוא אומר לי, תשמע, אתה כתבת על יצחק כצנלסון, אמנם הדוקטורט שלך זה על יצירתו בגטאות ובמחנות, אבל לא התייחסת ליצירתו לפני השואה. ברגע שהוא אמר לי את זה, ידעתי שהוא לא קרא את הדוקטורט שלי כמו שצריך. התייחסתי, ועוד איך התייחסתי, לכל מה שהוא כתב לפני השואה. כן. נתתי דוגמה, שאילו היה מפתח בדוקטורטים, השופט לא יכול להגיד דבר כזה. הוא ודאי היה מסתכל. כן.
טוב. בלה, מה הרומן שלך עם מפתחות, אם היה דבר כזה? ויכול להיות שלא היה. לא הייתי מגדירה את זה כרומן, אבל אני מתייחסת למפתח באמת כאל כלי עזר חשוב. אני חושבת ששלמה ויאיר אמרו את רוב הדברים. אני ככה, בזמן שהם דיברו, אני ניסיתי, תמיד אני אוהבת ככה קצת להיות אדבוקט של השטן. יפה. אז לחשוב גם על, לפעמים המפתחות עצמם מסורבלים מאוד, לפעמים, ואני גם חושבת לעצמי, כאילו, כמו בפוליטיקה, כאילו, מה שבוחרים לשים, וההדגשים, הרי המפתחות, יש דברים יותר מודגשים ופחות מודגשים, כאילו, זה לא סתם רשימה שמכילה הכל בסדר הכרונולוגי שהדברים מופיעים בחיבור הכתוב, אלא יש לזה משמעויות נוספות. אני מניחה שמי שמחבר את המפתח, נגיד ככה, יכולה להיות לו גם אג'נדה, לא רק מחשבה טהורה על הקלות שבה קורא ימצא את הדברים שהוא מחפש, אבל זאת אומרת שאלמנט הסלקציה משבשת את הקו. יכולה לשבש, כן? אני לא אומרת משבשת, אבל יכולה לשבש. אבל זה לא סיבה לוותר על מפתחות, זה כלי עזר, זה חוסך המון זמן, זה מקצר תהליכים, בוודאי שצריך מפתחות, אין מה לדבר. כן. זה שצריך, כולנו מסכימים. השאלה אם להרגשתכם, יש מספיק מפתחות בספרים שמתפרסמים. ואני לא מדבר דווקא אם זה באקדמיה או לא באקדמיה. אני חושבת בחדשים, זאת אומרת, ככל שאנחנו מתקדמים בתקופה הזאת, אז כל ספר שהמחבר רוצה שיקראו ויתייחסו אליו, אז הוא מחבר מפתח. בספרים הישנים זה באמת חיסרון. ואני עסקתי בספרים ישנים, ובאמת זה הרבה פחות נוח. יפה. עכשיו, בלה הזכירה שני דברים. היא הזכירה את העניין של יכול להיות אלמנט של סלקציה, זאת אומרת, עשיית מפתח שלא באופן מקצועי, שהרי מי שאמון על הכנת מפתחות זה מקצוע. אז אצלו אין מקום להעדפות, אלא אם זה אומנם מקצוע, ואני חושב שזה מקצוע, אז הבעיה של הסלקציה לא צריכה להיות קיימת. אבל אני אגיד שאפילו היו ניסיונות, כן, כי עניין המפתוח זה לא דבר שנולד היום, כן? יש אפילו בספרות התורנית יש מפתחות וכולי, אבל כמובן השיטות הן שונות. היום אומרים, כאשר אני מספר למישהו כיום על החשיבות של המפתח, הם אומרים לי, מה הבעיה, אתה משתמש במחשב, יש לך מפתח. ואני טוען, לא ולא. אמנם המחשב יכול לעזור למפתח, אבל יש כמה וכמה אספקטים בהכנת מפתח שהמחשב לא יכול לעזור. ועל זה יש לי ויכוח עם מי שאתם רוצים. כן? לא ניכנס עכשיו, זה דבר שאפשר בהחלט לדבר עליו. עכשיו יש לנו למעשה שני סוגי מפתוח שעליהם אני חושב
ואני חושב שכדאי לתת עליהם את הדעת. מפתח שמות הוא דבר יחסית קל, לעומת המפתח עניינים. כי מפתח שמות אתה קורא בספר עמוד עמוד, יש שמות של אנשים, שמות של עיתונים, שמות של מוסדות, שמות של רחובות, ואני בכוונה מרחיב, כן? שמות של רחובות עם מספר, כל זה ראוי להיכנס למפתח השמות. ושם הדברים הם כאילו אוטומטיים. דימוי, את רואה, אתם רואים שם של אדם, בעמוד מסוים, אז אתה נותן בסקלט של המפתח את השם והעמוד. אתה רואה שם של מוסד, אתה נותן בסקלט של המפתח את שם המוסד, והעמוד שבו הוא מופיע. אבל מה אתה עושה כאשר אתה צריך גם לבנות את המפתח עם מפתח נושאים? שם אתה לא יכול להסתמך על מה שכתוב בספר באופן אוטומטי. כי בספר אין לך נושאים, יש לך נושאים, אבל המחבר לא דאג שאתה תוכל בקלות. נושאים אתה קובע, מי שעושה את המפתח קובע, נגיד מעמוד זה עד עמוד זה מדברים על הנושא הזה, מעמוד זה עד עמוד זה, כן? או לא מעמוד עד עמוד, בעמוד זה נושא כזה, בעמוד... העסק הרבה יותר קשה. כאשר אני התחלתי עם במרכאות שיגעון הזה של מפתוח ספרים שלי, זה היה כאשר פרסמתי מחקרים על אהרון צייטלין, המשורר והדרמטורג והפובליציסט והעיתונאי והפרוזאיקון ומחבר המחזות. ואז אני עמדתי, וזה היה לפני, לא יודע, 20 שנה, אולי קצת יותר, איך עושים מפתח נושאים באחד הספרים שלי על אהרון צייטלין. נגיד הספר שלי על מכתבי אהרון צייטלין בין שתי מלחמות העולם. ששם, מכיוון שהוא נסע לארצות הברית ב-1938, ואז פרצה אחרי שנה השואה, הרי שהיה לנו בארכיונים המכתבים שהוא כתב, אבל המכתבים ששלחו לו כשהוא גר בוורשה, בין שתי מלחמות העולם, כל זה הושמט. אז היה לנו רק הכיוון שלו, ואז מפתח שמות היה עוזר עוד יותר. כל יום, כשעבדתי על מפתח הנושאים והשמות, הייתי יושב מול, נדמה לי שזו הייתה קרי פרידמן בזמנו, כי הנושאים היה שם איזה 500 נושאים. לך תזכור, כשאתה קורא עמוד אחרי עמוד, איזה נושאים קבעת בעצמך. אז היינו כל בוקר, כשהיה לנו כבר סקלט של הנושאים שעד אותו בוקר רשמנו כנושאים כדי לתת להם עמודים, כל בוקר בהתחלת העבודה היינו מתפללים את הרשימה של הנושאים, כדי לרענן בזיכרון שלנו ולא לפספס. עכשיו, לאור מה שאמרתי עד עכשיו, אני רוצה להגיד אני רואה את זה ככה, אני חושב שזה נכון. יש אלמנט פסיכולוגי
בעשיית מפתחות על ידי המחברים, שמחבל בעצם עשיית המפתח על ידי המחברים. והאלמנט הפסיכולוגי הוא כזה, מחבר כותב ספר, עובד קשה, חוקר, אוסף חומר, ועד שהוא מגיע עם הלשון בחוץ לקראת פרסום הספר, הוא חושב, מה, לשבת עוד חודשים או שבועות רבים לעבור על כל הספר, ובאופן שיטתי לרשום העמודים איפה ששמות של אנשים, של מוסדות, ועוד נושאים, כן, אין לו כבר כוח. זה גם עולה כסף. אז המחבר לא עושה מפתח שמות, אלא אם הוא קשור להוצאת ספרים, הוצאת הספרים מעמידה לרשותו אדם שיעשה מפתח לספר שלו, הוא אותו אדם כתב. וזה מה שיש לנו כיום. כן? במוסד ביאליק, בכל מקום, במגנס, לי יש חבר שזה עשרות בשנים, שהוא מתפרנס מזה שהוא עושה מפתח עניינים ושמות לדוקטורטים, לספרים של כל מיני הוצאות, ואז יוצא שלא המחבר שמכיר את הנושא, אלא איש מהצד שבשבילו זה פרנסה, עוסק בנושאים שמעולם לא עסק בהם. המסקנה מכאן זה שעשיית מפתח שמות ועניינים על ידי המחבר, זהו המצב האידיאלי. עכשיו, לפני שהתחלנו להקליט, אני אמרתי ליאיר ולשלמה, שבגלל שאנו קרוב לערב פסח, ומכיוון שאני מקבל את דעתה של זוגתי שתחיה, שנעשה הפסקה של שבוע במשך פסח, כי ודאי כולנו בפסח עושים דברים שיש חופש באוניברסיטה, לא עובדים, ונחדש את הפגישות שלנו ב5 באפריל, פגישות הזום. אז אמרתי שאולי היום נעשה פגישה חגיגית, ומה זה חגיגית? משהו בלתי צפוי, ושלפי דעתי תורם לנושא של מדעי יהדות שבו אנחנו עוסקים, בתוך יידיש וספרות יידיש. ואמרתי שאני רוצה לספר לכם על ספר שאולי אגיש לדפוס בעוד כמה חודשים, שהוא כולו ספר העוסק במפתוח, ובמקרה דנן, מפתח שאני מכין, אני כבר בעמוד 270, מפתח לספר של חנה שטרר, על הפרוזה של חיים גרד. כן? את הספר פרסמנו, מפעל דוב סדן פרסם אותו לפני 3-4 חודשים, לא רצינו לחכות להכניס את המפתח בפנים, כי דוקטור חנה שטרר אמרה לי, תעשה לי טובה ותמהר, היא כיום בת 88,
אבל עכשיו, שאני ביחד עם גליה שאולי, שעובדת איתי במפעל דוב סדן, זה כבר יותר מ-12 שנה, אנחנו עומדים לסיים את הכנת המפתח של שמות ועניינים למחקר של דוקטור חנה שטר. ולפני שהתחלנו להקליט אמרתי לשלמה שלספר יהיו שני חלקים. המפתח לספר של חנה שטר על גראדה, כ-120 עמוד, זה חלק ראשון, והחלק השני, נדמה לי כ3 מאמרים שפרסמתי בשנים האחרונות, על החשיבות של מפתוח ומפתחות. כן? זאת אומרת, ניסיון להכניס לשיח התרבותי על ספרות יידיש ולשון יידיש ובכלל במדעי יהדות עניין המפתחות. עכשיו אני אגיד על זה מה שלא אמרתי עדיין לשלמה וליאיר בהתחלה. החלטתי ששם הספר יהיה אל יתהלל חוגר כמפתח. על פי הפסוק, ושלמה הציל אותי, אמר לי שבמלכים א' נמצא הפסוק, נדמה לי שזה בשמואל, סליחה, נדמה לי שזה בשמואל א', לא במלכים א'. שלמה, מה אתה אומר? זה בשמואל א'. שלמה? אני מצאתי את זה במלכים א', אבל אני לא נשבע, תכף אני אבדוק את זה שוב. אז אם יש מחלוקת תלמידי חכמים, חייבים להחליט, כי אני לא חושב שזה מופיע פעמיים, כן? לא זוכר שזה מופיע פעמיים. בכל אופן, מה? לדעתי זה שמואל א'. מקור האמרה. בספר מלכים א' מסופר על בן הדד השני, מלך ארם, שהתכונן לתקוף את ממלכת שומרון, והתרברב בניצחונו עוד לפני שהביס את אחאב מלך ישראל, וישלח עליו בן הדד ויאמר, כה יעשון לי אלוהים וכה יוסיפו, אם מספוק עפר על שומרון לשאלים ולכל העם אשר ברגליו. בן הדד התרברב בצבאו הגדול וטען בשבועה כי כל עפר חורבות השומרון לא יספיק למלא את אגרופיהן של חייליו הרבים. ולפי פירוש רש"י משמעות המילה שאלים הוא צעדי הרגל, כלומר שלא יהיה מקום בשומרון לכל חייליו הרבים של בן הדד. ואחאב מלך ישראל השיב, ויען מלך ישראל ויאמר דברו אל יתהלל חוגר כמפתח. כלומר, אל לך רגע, תגמור שלמה, כלומר, כן? כלומר, אל לך להתרברב לפני שניצחת במלחמה. עכשיו יאיר, אז יוצא מזה שזה נמצא ביותר ממקום אחד. נכון, כתוב, אל יתהלל, אני בינתיים מצאתי, אל יתהלל חוגר כמפתח, שמואל א' פרק כ' י' א', פסוק י' א', ויען מלך ישראל ויאמר דברו, אל יתהלל חוגר כמפתח. עכשיו חוגר, הכוונה חוגר, אדם שהולך לקרב ולובש את החגור, לעומת זאת כשהוא גמר את הקרב, נשאר בחיים ומוריד את החגור, הוא מפתח את החגור. אז חכה, אל תשוויץ תכף, חכה שתגמור את הקרב בהצלחה, שמואל א', כן, זה כנראה כתוב פעמיים. אל תשוויץ. רגע, הפירוש של מי שמשתמש במילה להשוויץ? זה אני אמרתי להשוויץ, אבל אומרים, אתה אמרת. את אמור הקרב בטרם יציאתו למלחמה, מפתח? נכון, זהו. שהוא לא יתהלל, שהוא לא יתרברב על זה, אלא לאחר בסדר. זאת אומרת שלמעשה הפסוק נמצא ביותר ממקום אחד, והשם שאני נותן לספר, ועוד מעט אני אסביר למה, איך אני מפרש את זה,
אל יתהלל חוגר כממפתח, כן, על פי הפסוקים האלה. הכוונה שלי, ואני אסביר את זה בהקדמה, לא בהקדמה. למה לא בהקדמה? אני אגיד לכם. פניתי לחנה שטרר וסיפרתי לה, זה מזמן, סיפרתי לה, אני גם מדווח לה איך אנחנו מתקדמים עם הכנת המפתח. אתמול אמרתי לה שהגענו כבר לעמוד 270 בספר שלה, כן? עוד מעט נגמור, הספר שלה זה משהו כמו 350 עמוד, כן? אמרתי לחנה שטרר, ברגע שהספר הזה, אל יתהלל חוגר כי ממפתח, יהיה מוכן, לפני שאני מוסר אותו לדפוס, אני שולח לך את כתב היד, והאם תסכימי לעיין בו, וחנה שטרר מאוד פעילה גם בימינו, האם תסכימי לעיין בו ולכתוב הקדמה לספר? והיא הסכימה. ומכיוון שעיקר הספר זה מפתח לספר שלה, אין דבר יותר מתאים גם שהיא תתייחס למפתח, וגם שאנחנו נחזיק אותה בפעילות כל זמן שהיא רוצה ושמחה לעשות דברים כאלה. אז אני מקווה שלקראת ראש השנה השנה, יהיה לנו ספר במפעל דוב סדן, שמדגים מה יכול לעשות מפתח לדוקטורט של שטרר, כדי להקל על הקורא, להבין מה היא עשתה. עכשיו, לפני שאני נכנס לעניין עשיית מפתחות, שזה הנושא של היום, אני ארצה לספר לכם קצת על הניסיון שלי. אני בעסקים האלה לפחות 20 שנה, ויש לי מה להגיד על זה. כן? לא כאדבוקטוס דיאבולי, אלא כממליץ בתור אחד שבעד קידומם של מדעי היהדות, ובתור אחד שחושב שבימינו, כשהמחשב עוזר לנו, והוא באמת עוזר לנו, לעשיית מפתחות, אבל הוא לא יכול להיות הפוסק האחרון, ואני אסביר אחר כך למה. אבל בימינו שהטכנולוגיה עומדת לצידנו, הגיע הזמן שעניין המפתוח, ולא רק של ספרי מחקר, כן? יתפתח, מכיוון שאני אגיד מילה שנראית דרמטית, זה בנפשנו. מכיוון שמדעי היהדות שואף מאז המאה ה-19 להיות עיון ודיון בתולדות התרבות של העם היהודי, לא בצורה אימפרסיוניסטית, אלא בדרכים ובשיטות המקרבות את המעיין לדיוק המקסימלי שאפשר לתת במדעי היהדות. מדעי היהדות זה לא מדעי הטבע, כן? ואתם יודעים מה? זה אולי אפילו יותר מדויק ממדעי הטבע. למה? בגלל שמדעי הטבע, מה שאני שומע, זה שנים, שתיאוריות עולות ויורדות ונופלות, ותיאוריות חדשות עולות, כן? גם שם, כן? הדברים הם די שייקי, אם אפשר להשתמש במילה כזאת. דרך אגב, אנה באה
לא. לא, אנה כתבה יותר מוקדם שהיא לא תגיע היום. היא מתכוננת לסגר, הולך להיות שם סגר מאוד גדול, רציני. בפולין? להתארגן, בפולין, כן. טוב שאת אומרת לי. בסדר. למה אני טוען שהמחשב הוא כלי עזר בעתיד לעשיית מפתחות, אבל כנגד מה שרבים אומרים לי, הוא לא יכול לדעתי, בשום פנים ואופן לא יכול להיות הפוסק האחרון כיצד צריך להיראות מפתח שמות ועניינים. ואני אתן כמה דוגמאות וכמה נימוקים. אבל אולי נתחיל בצד החיובי. במה המחשב עוזר להכין מפתח שמות? דבר ראשון שכולם מכירים, כאשר יש לנו סקלט, כן, שלד, של מפתח שמות ועניינים. אני רוצה להסביר למה אני מדבר על השלד. כאשר אני אישית עובד על מפתח שמות של ספר, אני לוקח את זה בכל הרצינות, ואני לא מתחשב בעובדה שכתבתי ספר ואני בלשון בחוץ, וכבר רוצה לפרסם את הספר, ועל כן אני מעגל פינות. לא. אני מתייחס לעשיית מפתח שמות ועניינים, גם אם זה לספר שלי, כאילו זה אחד השלבים הכי חשובים בספר שאני עומד לפרסם. אני מנסה ודי מצליח להתייחס ככה, ולמה? מכיוון שאני פרופסור אמריטוס, אני כבר לא צריך לרוץ לקבל קידומים, וככה מסולק גורם פסיכולוגי שבאקדמיה הוא גורם משפיע אם באופן מודע ואם באופן לא מודע. זה דבר אחד. התייחסות ברצינות כאילו, ולא רק כאילו, זהו אחד המכשירים במדעי יהדות הכי חשובים בפרסום ספר. כמובן שאם לא כותבים את המחקר אז אין מפתח, אבל כשיש מחקר ויש ספר, המפתח לדעתי הוא הדבר הכי חשוב. למה הכי חשוב? מכיוון שהוא מפתח, הוא פותח לקורא דלתות, שאם המפתח לא קיים, הקורא קורא ספר, כמה פעמים הקורא יכול לקרוא ספר? 10 פעמים, 20, מה פתאום? מקסימום אתה קורא פעם אחת, אולי פעם שנייה. בלי מפתח, כל מה שאתה לא זוכר ממה שקראת במשך פעם או פעמיים הולך לאיבוד. וכמה זה הולך לאיבוד, על זה אני רוצה עכשיו לדבר. ואני אביא לדוגמה את מה שקרה איתי אישית. כל מה שאני אגיד עכשיו זה מתוך ניסיוני. מה שקרה איתי אישית עם הספר של דוקטור חנה שטרר, הוויה ושברה, על הפרוזה של חיים גרדין. את הספר של חנה שטרר, את כתב היד, שאנחנו פרסמנו אותו במפעל דוב סדן, הייתי צריך לקרוא אותו, הייתי צריך לקרוא אותו טוב טוב ולערוך אותו ולהתעסק בהפיכת הדוקטורט לספר. את הספר של דוקטור חנה שטרר
כלום. לפני שניגשתי, סליחה? מישהו אמר משהו? לא, היה לי טלפון. אוקיי. לפני שניגשתי להכין את המפתח לספר של חנה שטרנר, אני קראתי אותו כעורך, קראתי אותו כמי שמנסה לראות על מה היא כותבת, קראתי אותו כמי שאחראי על צורתו ותוכנו, כשיפורסם במפעל דוב סנן. קראתי את הספר של חנה שטרנר לפחות 4 פעמים, אם לא 5. מכיוון שגם את הדוקטורט היה צריך להקליד אותו מחדש, ובדקתי את ההקלדה לעומת הדוקטורט. התעסקתי בו 6 שנים בקריאות חוזרות. ואז, לפני שנה ומשהו, אני מגיע לספר לקרוא אותו פעם נוספת, מההתחלה ועד הסוף, דף דף, עמוד עמוד, לצורך המפתוח. ואני אגיד מסקנה כללית, אתחיל במסקנה כללית, מה עשתה לי הקריאה החמישית או השישית לצורך המפתוח. אף על פי שקראתי את הספר, כמו שאמרתי, לכל מיני צרכים כמול וכעורך, לפני שהתחלתי את המפתוח. ברגע שהתחלתי לקרוא את הספר, כאשר הפוקוס הוא איפה יש שמות למפתח השמות, איפה יש נושאים למפתח הנושאים, לאותו מפתח. כשהתחלתי לקרוא את זה ככה בשביל המפתוח, התפלאתי, אפילו בחרדה, כמה דברים שלא הבחנתי קודם, כשקראתי 4-5 פעמים לצרכים אחרים. איך לא הבחנתי אספקטים מסוימים, שכרגע כשאני קורא את הספר לצורך המפתוח, אני למד דברים שקודם אפילו לא נכנסו לתודעתי. ובמשך השנה הזאת, אני מצאתי את עצמי אומר לגליה 10 פעמים, גליה, הספר של שטרר הוא החיבור הכי חשוב שנכתב אי פעם על הפרוזה של חיים גרנד. בגלל כל החידושים שלצורך המפתח מצאתי בספר של שטרר. בסיכום האמירה בעניין הזה, אין ספק שמי שמכין מפתח שמות ועניינים, בגלל שהוא מכוון את תשומת ליבו, את הפוקוס של תודעתו, לעניין המפתוח, הוא למד דברים שכשהוא קרא את הספר כקורא, ואפילו כחוקר, הוא לא הבחין קודם. וזה מה שקרה איתי. עכשיו, למה זה קרה איתי? אני אנסה להסביר שמה שקרה איתי, לפי ההשערה שלי, יקרה עם כל אדם שיקרא ספר, לא חשוב אם זה מחקר או ספרות, כקורא, אבל כשהוא ינסה לעשות מפתח שמות ועניינים,
הוא יראה אספקטים שכקורא הוא לא יבחין. עכשיו אנחנו יודעים שאין הרבה אנשים שעושים מפתחות מספרים שהם קוראים. אבל כאשר מפרסמים ספר, ולא משנה אם זה רומן או מחקר, והקורא יכול למצוא בפרסום גם מפתח של הדמויות, או מפתח כלשהו של שמות ונושאים, אם הוא יתחיל לעיין בספר מהמפתח, וזה מה שאני עושה תמיד כשיש ספר לא משנה מה עם מפתח, אתה במבט פנורמי על המפתח מקבל מושג לפני שקראת את הספר מה יש בו. ואם הנושא קרוב ללבך ואתה יודע על הנושא יותר מאשר קורא רגיל, הרי שבעיון במפתח אתה מקבל ידע שקודם לא היה לך. ואז אני רוצה להדגים, ואני חושב שפעם הזכרתי את זה כשדיברנו על החוש השביעי. הרי לכולכם שלחתי את הספר במתנה. ובחוש השביעי יש 26 עמודים של מפתח שמות ועניינים. הספר תחת ידכם, אני רוצה להדגים משהו. או שאתם צריכים ללכת לחפש אותו. בלה? כן, יש לי אותו. אצלי ביד. שלמה? אני צריך לחפש אותו פה בין הספרים. ייקח לי כמה דקות. תביא אותו. אני עומד להדגים לכם מדוע כשלוקחים ספר עם מפתח, שמות ועניינים, אם מתחילים להסתכל על הסוף, על המפתח, אפשר לקבל מושג מעמיק יותר על הספר לפני שמתחילים לקרוא אותו. הודות למפתח השמות והעניינים. ואני אגיד ככה, אני לא זוכר, ואתם תגידו לי, האם המפתח בחוש השביעי בנוי שני טורים, או לרוחב בטור אחד? לרוחב בטור אחד. לרוחב בטור אחד. זה מה שאני מעדיף, אבל המולים שלי, זאת אומרת, המדפיס שלי, מעדיף שני טורים, ולמטרות שלי זה פחות טוב. אבל פה זה טור אחד. עכשיו, תפעילו את התודעה הגרפית שלכם. תסתכלו על המפתח הזה, כאילו אתם מסתכלים על מבנים גיאומטריים. זאת אומרת, פרללוגרמים, חלונות, מרובעים, כי איפה שיש ערך שיש לו, נגיד, 5 שורות, אז אם שמים מסגרת מסביב ל5 השורות, יש לכם כאילו כמו תמונה, פרללוגרם או מרובע. אם יש לכם ערך שיש לו רק שורה אחת, מקסימום, הרי שמבחינה גרפית, משקלו של הערך קטן יותר. אם מאמנים את העיניים לחפש במפתח את הערכים שיש להם הכי הרבה עמודים, אחרי שתראו חלונות גבוהים יותר,
כן. שלמה הגיע? כן, כן, הספר בידי. אוקיי. אז בלה, יאיר, שלמה, מהו הערך שיש לו הכי הרבה שורות? אני ככה במבט ראשון, זה יידיש שפה, ויידיש בעברית דו-לשוניות. רגע, יידיש שפה כמה שורות? 2. יש שם במפתח ערכים גדולים יותר. יאיר, בלה? זה דורש קצת זמן לחפש. לדפדף, כן. זה רק דפדוף. אני מדבר פה על הסתכלות מלמעלה בצורה שטחית. זה רק הדגמה, אנחנו לא חוקרים את הדבר. אני אומר, תנסו לראות ערך, אני כבר לא זוכר, אבל שיש לו 10 שורות, אם יש דבר כזה. 10 זה הרבה יותר כן? העין... יש פה הומור יהודי שיש לו 1, 2, 3, 4 שורות. יש ערכים עוד יותר. 7 שורות יש לי משהו. מה? זה משהו. ליפסן, השם המחבר, נולד באמת שנה זו וזו, ואז יש עליו 2, 4, 6, 7 שורות. לא קלטתי את שם המחבר. ליפסן. למד יוד. לא, אתה לא קורא אותו נכון. ליפסון. ליפמן. אז זה לא ליפמן, זה ליפסון. ומה השם הפרטי? ליפסון. לא, כתוב רק ליפסון. בלי שם פרטי. והשם הפרטי? לא כתוב. סליחה? לא כתוב. מוזר מאוד. אני בדרך כלל... לא כל כך ברור למה אתה מתכוון. באיזה עמוד זה? יאיר. יש שורה בעמוד 154. כל שמות המשפחה שיש כהן, ליס, ליפסון, ליפשיץ, מילר, נוי, ניגר, אין שמות פרטיים. זה לא המפתח. אתה מסתכל על הרשימה בביוגרפיה. לא, זה כל עניין. אתה לא מסתכל על המפתח השמות והעניינים. אתה מסתכל על הביוגרפיה. נבחרת, נכון. אני לא מדבר על ביוגרפיה. סליחה, אני מדבר... תראו, אפילו לזהות מפתח שאתם עוד לא יודעים. זה רק אומר לי כמה זה חשוב להדגים את הדברים. תחפשו במפתח השמות והעניינים ערך של יותר מ-4-5 שורות. ותגידו באיזה עמוד כדי שכולם יראו. זה לא דבר כזה קשה. כן, אבל זה דורש קצת זמן, יחיאל. בסדר. תן לנו איזה. אני מוכן להשקיע את הזמן. קודם תגידו באיזה עמודים נמצא המפתח, כדי שלא נטעה עם הביבליוגרפיה. הרי בתוכן כתוב מפתח שמות, כתוב באיזה עמודים זה. אני עומד על כך ששפת יידיש בהומור יהודי זה הערכים הכי שצברו. דר טונקלר גם כן 3 שורות. לא, צריך להיות יותר שורות. אולי אני כבר לא זוכר, כן? הומור יהודי זה 1, 2, 3, 4 שורות. מי? הומור יהודי. 4 שורות. בסדר. האם יש ערך יותר גדול מזה? הרי הספר הוא הומור יהודי, כן. נראה שלא, נראה ככל שאני מתקדם, מחפשת, אז אני לא מוצאת. יש דברים שהם מחולקים לחלוקת משנה. מה זה חלוקת משנה? למשל, ספרות. אז יש ספרות הומור יהודי, שוטים. לא, זה לא, רגע. זה לא חלוקת משנה, זה ערכים שונים.
אני בכוונה מפריד, כל ערך הוא לעצמו. אז אתם אומרים, בסדר, אם אתם אומרים שהומור יהודי זה הערך הכי גדול, אני נכנע. תעיף עוד דקה, האם יש ערך גדול יותר? אולי לא. האם דר טונקלר למשל? כמה שורות יש לדר טונקלר? 3. אוקיי. אז זהו... אבל יש פה, יש דר טונקלר, יש לו 3 שורות, אחר כך יש דר טונקלר, sein Leben schaffen und טוב, זה מאמר. זה מאמר, זה ודאי שורה אחת או פחות. אני מדבר על ערכים שיש להם יותר מ4 שורות. אם אין, אז אין. אז זה רק ההומור. אוקיי, בסדר גמור. הספר הזה הוא יחסית ספר קטן, 230 עמודים, ולכן גם המפתח בפרופורציה. בסדר. עכשיו אנחנו נעבור, כמה זמן יש לנו? רגע. השעה 7:11. כן. בואו נעבור לעניין איך ממפתחים ומה ממפתחים מעבר לעזרה של המחשב. תראו, ברגע שמכינים מפתח שמות ועניינים, אני תמיד מעדיף שהמפתח, יש כאלה שמפרידים ועושים מפתחות שונים. מפתח עניינים זה דבר אחד, מפתח שמות זה דבר אחר, לפעמים מפתח מקורות זה עניין אחר. אני מדבר עכשיו על מפתח שמות ועניינים באופן מאוחד. ברגע שאנחנו, אני עובר עכשיו למפתח לחנה שטרר, כן? לא לחוש השביעי, כי חנה שטרר זה ספר יותר גדול ומגוון הרבה יותר מבחינה ספרותית. במפתח של חנה שטרר, כל דבר שיש לו שם, הכנסתי את השם. אלא מאי? לפעמים כאשר מחבר כותב ספר, הוא לא אומר את השם המלא של מחבר. כן? הרי הוא לא חושב לכתוב ספר בשביל מפתח. אז אם הוא יגיד, כן, למשל, אם הוא יגיד, הקוז'י גלובר, כן? הוא ייתן שם של תלמיד חכם שמוכר בשם קוז'י גלובר. אני במפתח לא יכול לכתוב בסקלט קוז'י גלובר ואת העמוד, מכיוון שבמקומות אחרים ישנו השם המלא של אותו איש. וכשכותבים מפתח, אי אפשר על אותו אדם לפצל, פעם הוא נקרא ככה ופעם הוא נקרא ככה, וכל פעם לתת עמוד במפוצל, פעם כשהוא נקרא ככה ופעם כשהוא נקרא אחר. זאת אומרת, אני צריך במפתח להשתמש במה שאנחנו קוראים רמיזה. כן? לגבי שטרר, אני מנסה לחשוב, כן, על שם ש... ניקח למשל מי שהנהיג את שיטת המוסר הכי קיצונית, כי היו כמה שיטות מוסר בישיבות, ושיטת המוסר שגרדה למד בישיבה כזאת. ומי שעמד בראש
השיטת המוסר הקיצונית, זה היה יוסף יוזל הורוויץ. אז אם אצל שטרר, וזה קורה, היא אומרת הורוויץ, אני בסקלט אכתוב הורוויץ, מפריד, קו מפריד, והמילה ראה, נקודתיים, ואני אפנה את הקורא לערך הראשי, שזה הורוויץ פסיק יוסף יוזל. ורק שם אני תמיד אתן את העמודים שמתייחסים אליו. כן? לפעמים חנה שטרר מתייחסת ליוסף יוזל הורוויץ לא בשם שלו, אלא כפי שקראו לו בישיבת המוסר, הסבא מנוברדוק. כן, מכיוון שישיבת המוסר של הורוויץ נוסדה בעיר נוברדוק. אז כאשר חנה שטרר אומרת, הסבא מנוברדוק, אני לא, בסקלט לא אתן את העמוד שם. אני אעשה רמיזה, ואני אכתוב, הסבא מנוברדוק, מפריד ראה נקודתיים, הורוויץ יוסף יוזל, ושם אני אתן את העמוד שבו מדובר על הסבא מנוברדוק. בזה אני רוצה להדגים את העובדה, שבמפתח שמות, בכל ספר, צריך ערך מרכזי עם השם המלא. שם נותנים את העמודים. כל יתר הכינויים או כל יתר האזכורים החלקיים הופכים לרמיזות. כדי שאני אדע מה זה רמיזה ומה זה ערך מרכזי, אני צריך להכיר את הנושא לעומק. זאת אומרת, אני כבר לומד תוך כדי עשיית מפתח, זה רק דוגמה אחת, מה הם היו הכינויים, כן, והשמות השונים, כן, שהרי אנחנו יודעים, כל אדם, על פי ההקשר התרבותי, החברתי, ההיסטורי, יש לו כינויים שונים, כן? למשל, ניתן דוגמה משם של עיר, העיר פינסק, איפה שאימא שלי נולדה. כן? אז לפעמים בספרות על העיר פינסק, כשרוצים לדבר על מה שמאפיין את הסביבה שלה, אומרים פינסקר בלוטס. זאת אומרת, הבוץ שמסביב לעיר פינסק, כנראה שהיו שם מקומות עם מקומות רדודים מלאי בוץ. אז אני צריך באיזשהו מקום להחליט, האם כשאומרים פינסקר בלוטס, מתכוונים לעיר פינסק, ואז אני אעשה רמיזה מפינסקר בלוטס, ואת העמוד אני ארשום בסקלט בפינסק, בעיר. אבל זו דוגמה אחת ממאות, כן, שצריך להכיר את הנושא, כן, אבל תוך כדי כך גם לומדים על הספר ועל הקשרים השונים בין השמות ובין הנושאים. האם יש הערות, שאלות, קומנטרים? היות והזכרת את פינסק, רציתי להגיד שקיבוץ גבת הוא קיבוץ שכל הקיבוץ הם יוצאי פינסק. הוא גם נקרא קיבוץ. נכון,
נכון, ואני הכרתי את יודקה בקיבוץ גבת. יודקה, יודקה, מה שם משפחה? רגע, תני להיזכר, מה, אני יודע את שמו, היינו מיודדים מאוד, וקראתי כמה מהספרים של יודקה הלמן, כן? יודקה הלמן. יודקה הלמן, הוא היה נושא הכלים ועוזרו הקרוב של, מייסד בית לוחמי הגטאות, שמי שהשתתף במרד הפולני. צוקרמן? של צוקרמן. צוקרמן. כאשר הייתי נוסע כמעט שבוע במשך שנים לבית לוחמי הגטאות מירושלים, לעבוד שם על המהדורה של כתבי יצחק כצנלסון מגטו ורשה על פי כתבי היד שהיה להם, הייתי פוגש כל פעם את יודקה הלמן, שהוא נראה כאינדיאני, גוון אור כהה, לבוש במכנסיים קצרים, כן? איש יקר, סיפרתי לכם בזמנו, אני לא אחזור על זה, איך הוא באופן כאילו בעולם תחתון סודי של המחתרת, עשה לי הכרה אינטימית עם צוקרמן בבית שלו, לפני שהם קיבלו אותי כדי להכין את הכתבים של כצנלסון בהוצאת הקיבוץ המאוחד, ובית לוחמי הגטאות. כן. יודקה הלמן, הוא היה בפולין, כן? הוא היה בתנועת החלוץ, ומאז, כן, הוא כתב, טוב, לא ניכנס, מפני שזה ייקח לנו זמן. עוד קומנטר או הערה של מישהו על עניין המפתוח או הנושאים. נדבר על הנושאים. באותו מפתח שמות ונושאים, הנושאים זוהי הנקודה הכי רגישה. מכיוון שמי שעושה את המפתח צריך להחליט איזה שם לתת לנושאים ואיפה הם נמצאים בתוך הספר. כן? אם אני מנסה לחשוב על המפתח של חנה שטרר, כן? אחד הנושאים אצל שטרר, בגלל הנושא של גרדה, כבחור ישיבה בישיבות המוסר, אצל שטרר מלא מושגים שקשורים להיסטוריה של תנועת המוסר. למשל, המילה הפשוטה הזאת, בקשות. כל פעם שבספר שלה המושג בקשות הופיע, אני הכנסתי את זה לסקלט ונתתי עמוד. אבל היה גם הרבה פעמים שהופיע המושג פנקס בקשות, כמשהו אופייני לתנועת המוסר. אז אני נאלץ במפתח לבקשות לתת בנפרד, לפנקס בקשות, זה אותו עניין, אבל פה זה פנקס ופה זה סתם בקשות, לתת לכל אחד בנפרד כשהם מופיעים בעמודים, אבל לעשות, זה שני ערכים נפרדים, אבל כאשר אני גומר לתת עמודים לפנקס בקשות, עוד מעט אני אסביר מה זה, אחרי שאני גומר עם העמודים של פנקס בקשות, אני עושה מפריד וכותב
ראה גם, נקודתיים, בקשות. זאת אומרת, ראה גם בערך בקשות. עכשיו, במה מדובר? בתולדות ישיבות המוסר, אחד הדברים האופייניים לשיטה החינוכית היה מה שקראו לא ישיבות, אלא התכנסויות הוועד. אלה היו ישיבות מיוחדות, כן? גם הוועד זה ערך בתוך המפתח, אבל בהתכנסויות האלה, בחורי הישיבה בישיבת המוסר, לקחו על עצמם התחייבויות שהתחייבו לקיים אותם במשך לימודיהם. ואלה שהתחייבו נקראו מבקש. גם במפתח הנושאים, המילה מבקש שמופיע הרבה פעמים, יש לה עמודים. כן? אלה התחייבויות שכתלמידי הישיבות המוסר, הם התחייבו במשך היותם בישיבה לקחת על עצמם. כן? כל מיני התחייבויות כיצד לשפר את המידות שלהם. מידות הגאווה, כל מיני מידות, שבירת המידות. גם שבירת המידות הוא ערך. כן? זאת אומרת, ברגע שאני קראתי את גרדה ואת הספר של חנה שטרר כמה וכמה פעמים, אני כבר יכול לזהות נושאים שהם מהותיים לשיטת המוסר של הישיבות, ואז אני צריך להכניס אותם לסקלט של המפתוח. עכשיו תראו, אם בהוצאת ספרים שמוציאה ספר כזה, הם סוחרים ממפתח מקצועי, שלא מכיר את העולם הזה, המפתוח שלו יהיה הרבה פחות טוב, מאשר המפתוח של המחבר, או של החוקר באותו תחום. אני שוב שואל, יש קומנטרים, הערות, שאלות בעניין הזה של מפתח עניינים. אם אין, אני מסכם ואומר, אני מקווה שנתתי אומנם דוגמאות מעטות, אבל אולי הן מספיקות כדי להדגים כמה שמפתח שמות ועניינים יכול לעזור לקורא שמעיין בו לפני שהוא קורא את הספר. על פי גודל הערכים, על פי מספר השורות שכל ערך נמצא בו. להבין על מה לשים לב במידה והוא מתעניין באמת בנושא של הספר. כן. כמה זמן יש לנו? השעה 7:29. אופה. נשארה דקה אחת. אם אין שאלות, אולי יש קומנטרים. יש לי שאלה, אבל לא נוגעת בכלל לא משנה. הפגישות הן אינטראקטיביות, אתם יכולים לשאול על המידה של הנעליים שלי, אני אנסה תמיד לקשר את זה עם לשון וסיפורים. כן. כשאני רוצה להגיד למישהו שיהיה לך בהנאה, אני אומרת, הוט אנוה או הוב אנוה? זה תלוי מהו היחס לאותו אדם.
אם זה אדם אשר אנחנו אומרים, ווס אירצט אים, שאת פונה אליו בעיר, בפנים של כבוד, אז זה הוט אנוה. אם זה חבר שלך ואתה אומר דו, אז זה הופ אנוה. הבנתי, אז אם זה בלשון רבים, אז זה גם הוט, לפי אותו עיקרון. נכון, גם אם זה בלשון רבים, וגם אם זה בפנייה של כבוד, כן. אוקיי, כמו תודה בעברית. רבה. כן. יאיר, שלמה, תסיים. תודה רבה. תודה רבה. חג אני רק שמח. חוזר, חג שמח, חג אבל שמח. אני רק חוזר על דבר אחד. עושים הפסקה בפסח, חוזרים יום שני 5 באפריל, חוזרים אל אברהם ישוע השל, ובלה, אני קצת מצטער, אבל אפשר תמיד להשלים את זה, אני מבין שלא יכול, שלא היית בפעם שעברה, כי בפעם שעברה, משום מה, הקדשנו את כל 1.5 שעה לאור כנחלניק, לספרות יידיש על העולם התחתון. זה עלה ליוטיוב כבר, שלמה? אז זהו, אז שלמה יעלה היום, אני מקווה עם אפרים, את כל ההקלטות שלא הועלו עד עכשיו, אני מקווה שיעלו את זה היום. כדאי לעיין בזה, זה נושא מעניין, ויהיה לו עוד איזשהו המשך קטן כמה שבועות אחר כך, אנחנו גם נקרא ממנו. אז שיהיה חג פסח שמח, ניפגש ב5 באפריל, יום שני בחזרה. להתראות. ביי. תודה רבה. חג שמח. חג שמח. הוא כשר, וכשר.